לא. לא, זה בכן. שער אחד ורבע לפי ה-GPS ב-4 ו-2 ו-5 אנחנו אמורים להגיע. זאת אומרת שיש לנו פחות משעה נסיעה. אנחנו עכשיו באזור שנקרא גבעות פלינט בקנזס, בדרך לוויצ'יטה. וויצ'יטה בקנזס. יש לנו עוד 40 מייל על הכביש הזה.
שברים ש... גם מה שאני מבין, שברים שהם למטרות ארבעה, הם לא יכולים להשתת ככה כי הם... כי הם לא מסורסים. זה שברים מסורסים. צעירים. מה זה צעירים? ראית את השור בן שנה את זה? זה צעירים. מסודרים להוציא אותו שם, הסגר. אתה רואה שאתה שבשבת הזו. צדך חדרת. מה לך על איזה טורנדו, אה? ראיתי צילומים של טורנדואים, כשהסתכלתי על הדרך, ראיתי כל מיני מקומות שאנשים צילמו טורנדואים פה בדרך. אבל בקיץ, לא? זה מרשים, זה מרשים. ממש מרשים. ואתה רק לא יודע לאיזה כיוון הוא. אותה רבה. כן. או אמר שהוא העלה את התמונות של הטורנדו הזאת. וואלה.
סבתא לבית של אבי, היה מישהו שהיה לו מכונית אמריקאית ישנה, יפה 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 כזאת גדולה, בחנייה ממש ליד המדינה, אז היה אלדורדו, רכב משנות 50 או 60, דגם של דוד, של שם דוד, של דוד, לא זוכר?
הוא היה מכונאי, הוא היה מלמד מכונאות באור. היה לו בת, קראו לה ציפי, הייתה בשכבה שלה. הייתה לו מכונית כזאת יפה, יפה, יפה.